עכשיו לקראת החופש ובין הזמנים חשוב לנו לעורר נקודה חשובה מאוד. האנשים באים, הולכים לטיול, בחורים, ולפעמים לא לבושים באופן מכובד. יש כאלה שלבושים גם עם בגדי ים וכדומה, ורוצים לקפוץ לתפילה לרשב"י, נמצאים באזור. צריכים לדעת שכל מי שיש לו מוח ולב מבין שאי אפשר להיכנס בצורה כזאת לכזה מקום קדוש, אחד המקומות המקודשים ביותר לעם ישראל. כל אחד יודע שהאור החיים הקודש, כשהוא עלה בהר לרשב"י, הוא נפל על הרצפה, הוא לא יכול ללכת. הוא אמר, איך אני יכול להיכנס למקום שקודשי בריחי ושכינתה וכל הצדיקים נמצאים במקום הזה? נכון שאין לנו את העיניים האלה לראות את מה שקורה פה, אבל יש לנו את האמונה ואת הלב ואת המוח להבין שנכנסים לרשב"י, נכנסים באופן מכובד, בלבוש מכובד, ובני ישיבות נכנסים עם מלבוש העליון, וככה בזכות זה, הזכות של הרשב"י ודאי תגן עלינו ועל כל העם ישראל, בכל העניינים שצריכים.